וממש אני זוכרת את עצמי לפני כמה שנים, כשחשבתי על התשובה הזאת, היא כל כך הייתה נכונה, היא כל כך, הוא דרש ממני לחשוב מה טוב לי, מה אני רוצה מהחיים שלי. וזה לא משהו שאפשר להכיל בכפית, זה משהו שהיה צריך לבוא ממני. ועברתי תהליך מאוד ארוך, ובאמת, הוא לא עשה לי קיצור הדרך, הוא טבע ממני, זאת הייתה תביעה שלו, שאני כאדם בוגר, אמצא מה טוב לי בחיים. עכשיו אני קצת נחשפתי לעולם הזה של החינוך, אז כשאני מסתכלת איך סבא עשה את זה, הוא פשוט בצורה הכי כאילו סוחפת בעולם, פשוט לתת אהבה לכל ילד. כאילו, כמה נכדים היינו, פשוט... אני כאילו, לא יודעת איך להגדיר את זה, אבל את האהבה שהוא נתן לי, הוא נתן כאילו לעוד... כמה? 18 נכדים? כאילו ממש כל ילד להרגיש כזאת אהבה, כאילו כמה עולמות בנית. הדבר באמת שחסר, שאותו אי אפשר למלא, זה האהבה שלו. הוא אוהב אותנו בטירוף. שהוא היה יודע שאני בדרך, אני מתקשר אליי 3 פעמים, איפה אתם? הסלט כבר מוכן. המרק מוכן. מתי לצאת עם העגלול? תתקשרו מהשאר, אני אצא לקראתכם. הוא פשוט היה משוגע עלינו, אהב אותנו, ואת זה אף אחד לא יחזיר. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. עוד תלמד לתת, לתת, לגלות סודות בסתר, להתיר את צווח הקשר. כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע. פוסע בין הדקויות וממלא שעות פנויות. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. הוא היה נעמד על הרגליים האחוריות, וזה קיבוץ, לא קיבוץ, אבל כמקום היה מאוד חשוב לו המושג הזה של של יישוב הארץ, לא במה שהיום האסוציאציה היא של יישוב הארץ היא הרב קוקית כזאת, אז אצלו לא, במובן הזה של לאבד אדמות, איך לעשות חקלאות ולעשות תעשייה ולגדול, ושיהיו פה צעירים ומשפחות. במובן הפרקטי, לא במובן של המצווה. הידי, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כאילו, היה מאוד אכפת לו, אני חושבת ש... אני זוכרת פעם אחת שאמרנו שהוא הולך לדבר עם מנהל קהילה על דבר זה או אחר. זאת אומרת, הוא לא בן אדם שהיה רואה שדברים קורים, יושב בשקט, היה לו משהו להגיד, היה אומר אותו, לטוב ולרע. זה באמת ממקום כזה של שזה בוער בך, אני חושבת שכאילו, שהיא באמת... אכפתי. כן, לא, היה ממש... אם היה מפריע לו, הוא היה אומר את זה לכל אחד פה, לכל אחד בפנים. הוא לא שמר בבטן. היה לו מה לומר, הוא אמר את זה. בין אם זה קשה, בין אם זה קל, וכולם ידעו בעצם שהמטרה היא לקראת לטובת הכלל. שלום היה ההפך ממרובה. הוא כל הזמן פרץ החוצה מהקופסה. וזה לא היה לו קל, כי הקופסה היא סך הכל שומרת על אנשים בשווה ובשקט, והוא לא היה כזה. תמיד הוא הלך קדימה ונגד הקירות.
נגד קיר. הוא נתקל בהרבה מאוד קירות, והוא השתדל או לעקוף את הקיר או ללכת בתוך הקיר ולפרוץ אותו. זה, אבל הדבר הכי בולט זה שהאיש לא מוותר. אין, הוא לא, לא זה, זה לא תשובה שקבילה אצלו. אני יודע, כשהוא ניסה ליזום את המאגרים בעמק, אז מקורות אמרו לו לא, אז הוא הלך לקרן קיימת. אלה אמרו לו לא, אז הוא הלך לנציב המים הביתה. עד שהוא לא השיג, הבן אדם יודע להיות נודניק ולחזור ושוב ושוב. כשראיתי ממש את העבודה שלו מול הלקוחות, היה יושב, אפילו שהיה לו ממש קשה, היה מתקשר אליהם לכל הלקוחות, שואל אותם מה המצב החקלאות, כמה נשארו להם משנה שעברה, כמה הם צריכים לעוד השנה, וזה היה מדהים. היה מדהים איך שהוא מצליח לדחוף סחורה בצורה שיטתית, יסודית, לא ויתר. ואנשים מאחורי הקו לדעתי לא ידעו שהוא מאוד חולה וכמה זה קשה לו המאמץ הזה, ובכל זאת זה היה ממש להתפעל. גם נתן חיים למחלקה, אני באופן ודאי יודע שבלעדיו ספק אם המחלקה הזאת הייתה מוכרת מה שהיא מכרה וממשיכה לתפקד או לעבוד. ללא אף שלום, אני כמעט בטוח שהמחלקה הזאת, המחלקה הזו לא הייתה עובדת, יכול להיות שהייתה אפילו מסגרת. חושב שהוא עשה הכל כדי שהמחלקה הזאת תמשיך ותייצר. כשהייתה מגיעה הזמנה של דובדבנים, שלום היה מתקשר אליי, וישר הוא אומר לי, חבר יקר, בוא תראה משהו, בוא. ואז ישר הייתי רץ אליו למשרד. כשאני אומר שאין בן אדם כזה, אז אתה מרגיש שבן אדם היום חובר באמת באמת להזמנה מתחילתה עד סופה. והיום אין את זה, אין, פשוט אין את זה. הוא כל יום היה מתעדכן, ממש ממש, מתי מובילים, מה אני אעשה הלילה, כמה יהיה לו למחר בבוקר. כל מה אני אומר, בשבילי, בשבילי, תעשה מאמץ, תעשה מאמץ. וכיוון שהוא היה כמו שהיה אדם שעומד על דעתו, נחוש, מתעקש, לא מוותר, תמיד חושב שהוא צודק ולוחם. והיו לו הצלחות, והיו לו גם מאבקים קשים, מאוד קשים. הוא חטף גם, הוא נכשל לא מעט, או מחלקם הוא לא יצא בשן ועין ובתחושות לא כל כך טובות, אבל הוא לא התחפר בכישלון, די ימשיך. גם מקומות שהיו קשים מאוד, ו... סך הכל הוא תמיד התקדם קדימה. אז אין את הקטע של לא רוצים אותי, אז אני... אז לא צריך, אז נעלבתי מכם. לא, אם זה נכון, אז ממשיכים וממשיכים וממשיכים, ולא מוותרים עד שהם משיגים את מה שצריך. זה אני חושב הדבר הכי... הכי בולט. הנה, הסוף קרוב, הזמן חולף לו, עם הרוח ראי לכם אומר בלי בושה הכל פתוח חיי היו יפים מדבריות רבות עברתי אבל בדרכי שלי תמיד הלכתי לא פעם את נפשי ללא סיבה נשאה הרוח בניתי ארמונות על יסודות בלי שום ביטוח עוצרות זהב נוצץ באשפתו אני חיפשתי אבל בדרכי שלי
תמיד הלך. אבא זה שהוא היה בן אדם, איך אני אגיד, חזק, בנוי לתלפיות. בעברו היה ספורטאי, הוא היה משחק כדורסל, זה דברים שסיפרו לנו, והים בשבילו זה היה ממש דבר של יום ביומו. ומה שמאוד התבטא בבריכה, הוא לימד אותי לשחות במעיין, עוד אני זוכרת. ואחרי זה את כל הנכדים, הוא לימד לשחות. זה היה אחד הדברים הכי חשובים לו, זה היה ללכת איתם בחופשים. היינו באים, שבועיים היינו מתנחלים בקיבוץ, והוא היה מלמד אותם שחייה. הוא היה איש מאוד מאוד חזק. ואני זוכרת בסוף ימיו, הוא גם הלך לחדר כושר. היה מאוד מאוד חשוב לו, ואז פתאום הוא לא מבין למה הוא נחלש, למה הוא לא מצליח לעשות דברים שהוא עשה בעבר. אנחנו גם לא כל כך הבנו, וכל הזמן ניסה להגביר את המאמצים. ובן אדם כזה שהיה כל כך חזק ובנוי לתלפיות, פתאום תקפה אותו מחלה, שבדיוק הדבר, האנטיתזה, לא יודעת איך להגיד את זה, הפוך על הפוך בא לו. אני לא חושב שצריך לדלג עליה. אני חושב שגם את התקופה הזאת הוא התמודד בגבורה עם מצב בלתי אפשרי. וניסה בכל כוחו לשמור על קונטרול ולשמור על צלם. זה מאוד מתאים וזה מאוד מתקשר וזה מאוד ממשיך את מי שהוא. זה היה בעיקר נורא מפחיד. האכזריות של המחלה הזאת, הפחד, פשוט הפחד הוא היה לחשוב על המצב הזה של שהוא שוכב במיטה, שהוא לא יכול לתקשר איתנו, שהוא לא יכול להגיד מה הוא רוצה, כאילו אבא שלו יגיד מה הוא רוצה. כמו שלא עבד כל הזמן גם קדימה, הוא היה חשד דברים קדימה כל הזמן, לפעמים הוא היה קורא לי, לא ידעתי למה, אבל הוא אמר לי מתי אתה בא וזה, תבוא וכו', ותמיד היה לו, הוא ראה כמה דברים קדימה, כמה, כל הזמן הראש עבד עם מחשבות קדימה, איך להתארגן יותר טוב על, במצב שלו, איך לעשות דברים, איך, כל הזמן היה לו דברים ספציפיים מאוד, והוא בדיוק, כשהוא רצה משהו מיוחד, הוא היה שואל אותי מתי אתה בא פעם הבאה ומארגן את זה. גם בתקופות הכי קשות באמת במחלה הזאת, הוא באמת השתדל, זה לא היה אני סוחב, אני משתדל. כי כל עוד אני פה, אני רוצה להפיק מעצמי וממה שיש מסביבי את הכי טוב שאפשר. לאחרים הוא אמר משתדל. זה הוא אמר לכולם כדי ככה, גם שלא ישאלו יותר וגם כדי לא להגיד את המצב האמיתי. ולהמשיך הלאה. זה היה העיניים. העיניים דיברו. מה הם אמרו הכי קשה? העיניים הביאו צער, כאב, חוסר אונים. אדם שהיה בשליטה מלאה על עצמו, פתאום לא שולט בשום דבר ממערכת חייו של בן אדם. תלוי לגמרי באחרים. חסר משהו. אני כעת במשעול העובר כילד ההולך לו לאיבוד כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע ובצדדים הפחים כאילו איבדו את זהותם מחפשים עוד קרן אור שתעזור עוד לגימה קטנה של מים
ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. ערים ראשי, אשא עיניי אל הערים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. מאין יבוא עזרי, שיש עין, אז עזרי בא. כשמגיעים להם נקודת העין, אז אני ממש מרגישה את זה השנה יותר מהכל, שדווקא מתוך העין הגדול הזה הוא כל כך כאן, הוא כל כך איתנו. אנחנו כל כך רוצים להמשיך להיות ילדים טובים בשבילו, כי אנחנו מרגישים את הנוכחות שלו פה. הוא נוכח, הוא לא נוכח. כאילו, אני לא יכולה להתקשר אליו בבוקר. שואל, מה נשמע? אבל הוא נוכח. הוא פשוט נוכח. אני חושבת שבחיים של כולנו כל הזמן, ואני חושבת שגם עם הרבה, הייתה את התקופה, אני לא חושבת שהתקופה קשה, היא תכתיב לנו את ההתייחסות שלנו לחיים, לאבא, זה מה שאני אזכור. אני חושבת, זה היה קשה, זה היה מאוד קשה, וזה לא, זה לא הזיכרונות, אני חושבת שלא טלה לילדים שלה, לא רותם לילדים שלו, לא. אנחנו ביחד במשפחה, הרבה הומור, הרבה צחוק, הרבה בדיחות, סבא היה עושה ככה, סבא היה עושה ככה. הרבה, כן, שמחת חיים. ואני חושבת שאם יש משהו שהוא היה רוצה להשאיר לך, אני שואלת אותו, מה אתה רוצה שיזכרו אחריך? אומר לה, המשפחה, האחדות המשפחה. תמשיכו להיפגש, תמשיכו להיות ביחד, תמשיכו לתת את הגב אחד לשני, כמו שהוא עשה לכל המשפחה. אני לא חושב, אני לא יכול להגיד שחסר, כי קיבלנו מאבא כל כך הרבה. קיבלנו מטען, קיבלנו חינוך לערכים טובים, קיבלנו חינוך לדעת איך לנצל את הזמן, איך לבנות את עצמי. אני רואה אותו הולך בשביל, פותח את הדלת, את ההליכה המיוחדת שלו, נכנס ותמיד מתיישב באותו מקום, במטבח. ואני לא חושבת עליו בתור